אנחנו אחרי טיפול שני בננומטריקס לצלקות פוסט-אקנה. היו פה צלקות מאוד קשות, מאוד, במקומות האלה ופה, פשוט היו חורים וכל הזה, וזה טיפול השני. אז הנה ריקי, מה את אומרת ריקי? אחרי טיפול ראשון ראו תוצאות, הפנים התבהרו, הצלקות טשטשו, ועכשיו אחרי הטיפול השני ממש רואים שיפור רציני. זהו, ואלווירה מהממת, משקיעה, עובדת מכל הלב, משתמשת בחומרים טובים, באמת, ציון לשבח. תודה.